get ready with me for work. אוקיי, תקשיבו, נרסו לי האורות האלה, אני לא יכולה, כאילו אין תאורה טובה, סורי. עשיתי כבר סקינקר חצי דרך, אז נשים רק פריימר. תראו, עשיתי כזה גולגולון. עשיתי, כי השתדפתי היום בבוקר, אין כל כך פס, אבל פה, כאילו איפה שהבגד ים ממש יושב, אז יש פס, והשתמשתי קרם שיזוף, אני לא יודעת אם אפשר לראות אותו, חכו נראה אותו, למרות שיש לי 5 דקות להתאפר, אבל בסדר. זה חבר שלי הביא לי מחול, אז השתדפתי רצח. קיצר, אנחנו עכשיו, כאילו, יש לי 5 דקות, אבל אפשר למתוח את זה טיפה, כי אני פותחת את המסעדה, וכאילו, שלא יודע, אני מלצרית, כאילו אני פותחת והפתיחה שלי חלה רצח, וכאילו אני באה כזה חצי שעה לפני הזמן, וכאילו הכל טוב, אני יכולה לתקתק את הסגירה. אז בוא נתאפר רגע. שמה לי כזה שרלוט טילברי. מחר, כאילו אני יודעת שכולם חזרו לבית ספר ביום שני, אני חזרתי ביום ראשון. אני אסביר לכם מה. השכבה שלי בפולין, כאילו מי שיצא, כאילו היה שביתה, תכננו לעשות מלא דברים ב1.9, ולנו גם מסיבת ביפור ב1.9, ואז הייתה השביתה הזאת, ואז ב3.9, שזה יצא יום שלישי של שבוע שעבר, טסו לפולין, ואז היה שביתה. עכשיו בגלל שאנחנו בית ספר מפונה, כאילו, אומייגאד, איך נעשית המברשת לעין והיא מלאה בחומר. קיצור, אנחנו בית ספר מפונה, אני לא אפרט יותר מדי, כאילו זה סתם סיפור ארוך. אנחנו פשוט כאילו גרים כזה קרוב ללבנון, אז הבית ספר שלנו במקום אחר. אז לא יודעת איכשהו הצליחו להוציא לנו אישור, כאילו הבית ספר הוא כאילו מכיתה ז' עד י"ב, אז הזייניקים והחטניקים וכאילו הקטנים יותר למדו, ורק י"ב לא למדו, לפי דעתי ביום רביעי החזירו את י"א, כי זה מה שחברה שלי בי"א אמרה ככה. בקיצור, אז בזמן הזה שכאילו השכבה שלי הייתה בפולין, אז היה אמור להיות למי שלא טס סמינר, כאילו 1 בספטמבר וה2 בספטמבר כרגיל, ואז כאילו מה3 בספטמבר עד שהם חוזרים, שזה היום, אז כאילו סמינר כזה. אז לא היה לנו בכל השבוע הראשון לימודים, רק לקטנים יותר, כמו כל התיכונים בארץ שלא היה להם. ואז ביום ראשון החזירו אותנו, למרות שלא החזירו את כל הארץ עדיין, פשוט החזירו אותנו כי כזה הבית ספר הפעיל את קלף המפונים, אבל עדיין כאילו זה לא היה כל השכבה, כי השכבה עדיין בפולין. ואז למדנו ראשון שני. היום שלישי לא היה בית ספר כי הם חזרו מפולין, כאילו באמצע היום, ואנחנו כאילו, לא, אין מה להתחיל את השנה בלעדיהם, כאילו, ונגמר הסמינר. אז היום לא היה בית ספר, ומחר זה הולך להיות 1.9, הספתח המקורי. כאילו, אני מניחה שלכולכם כבר היה כזה פתיחת שנה לכל השמיניסטים, את כל הזובור ואת כל החולצות והשלטים וזה, אז לנו עוד לא היה, בגלל שהשכבה בפולין הייתה. וזה מחר יהיה. זה מרגיש שאנחנו שרמוטה, ואני קניתי רובי מים וספרי שלג לי ולחברות שלי. והולך להיות משהו מפחיד, הולך להיות כיף, עשינו שלטים. כאילו לא אני, בנות בשכבה שלי עשו שלטים מטורפים, ויש לנו חולצות כאלה אדומות של שמיניסטים, והולך להיות מטורף. קיצר, רמקולי, מסיבה, קיצור, יהיה כיף. יהיה ממש כיף. אני מתרגשת, כי כאילו אמנם כבר הייתי בבית ספר בסמינר, וכבר כאילו כביכול I back to school, אבל זה מרגש, כי זה כאילו לא בדיוק היה, אתם מבינים? זה היה כזה חצי כוח, כי זה לא היה כל השכבה. טוב, חכו, אני חוזרת, אין לי אור, אני הולכת לראות שזה בסדר במקום עם אור. קיצר, יהיה טיל, יהיה פגז, יהיה נפץ, כן. ביומיים האלה של הסמינר היה דווקא סבבה, כי הרבה מהחברים שלי לא טסו, אז היינו בבית ספר, אבל
כזה גם כזה התאקלמנו, כי זה בית ספר חדש, אמרתי לכם. הבית ספר מפונה ופתחו לנו בית ספר חדש. אז כזה הגענו, חטפנו שוק, כי זה ענק. ומי שלא יודע, הבית ספר שלי זה כאילו הר וגיא, איפה שפגע טיל באולם הספורט שלנו. ועכשיו, כאילו הר וגיא זה כזה בית ספר עם דשא ונחל וכזה מלא עצים וצמחייה וזה. ועכשיו אנחנו כאילו בבניינים, פשוט ענקיים. וזה כאילו, חטפנו הלם. אבל כן, יש לי תחושה טובה לגבי השנה הזאת, לא יודעת למה. אל תשאלו אותי, פשוט נראה לי שיהיה סבבה, אני לא רוצה לפתוח פה חמסה, גם אתם לא תפתחו לי, חיים בסרט. אבל נראה לי שיהיה טוב, ככה, בלי עין הרע, חמסה. כן, מקווה לא לאחר לעבודה. אומייגאד, איך לא אמרתי לכם את הדבר הכי חשוב? קניתי כרטיסים לעומר אדם. אני מ-12 מחכה לאתר, והייתי איזה מקום 19,000, ואז בסוף הגיע התור שלי, ובקושי היה כבר מקומות. עכשיו הוא פתח, שתבינו, הוא פתח עוד 3 מופעים. בעיקרון המופע המקורי הוא ב-17/9, שזה יוצא יום שלישי. ב-17 שזה יוצא יום שלישי, ואז הוא פתח ב-14 יום רביעי, ואז הוא פתח ב-19, אני כבר לא יודעת מה אמרתי, ב-18 יום רביעי, וב-19 יום חמישי, וכאילו, אני גרה רחוק רצח מתל אביב, אני וחברות שלי, אז כאילו אמרנו, עדיף שזה יהיה ב-19, ואז שנוכל לישון שם, או לא יודעת מה, וכאילו שלא נצטרך לחזור באותו יום, ואז אחרי זה יש בית ספר, ובלה בלה בלה, וזה סתם סיבוך. אז נכנסתי כאילו לאתר, כאילו הגיע התור שלי לקנות, ובקושי כבר היה מקומות, בקושי, ואני כל פעם מוצאת מקום, כאילו ל3, ואני באה ללחוץ, וזה כבר לא זמין, ואני כזה פאק. בסוף הלכנו על היציאה, כאילו, אני לא זוכרת איזה מספר, אבל זה כאילו בהכי גבוה, יש את ה-VIP שזה על הבמה, את האולמות ואת היציאים. אז אנחנו ביציאה, אני לא זוכרת איזה מספר, אבל יהיה סבבה, יהיה כיף. כאילו, אמרו לי שזה, מנורה זה לא כזה גדול, אני גם הייתי במנורה, זה לא, זה שאתם למעלה זה לא, כאילו שלא רואים כלום. רואים דווקא ממש סבבה, וזה וייב כאלה. כל אלה שבלמעלה, תמיד אני רואה בטיקטוק, אז הם כזה הכי וייבים כיפים וטובים, וכולם שם שרים וצורכים ורוקדים, וקיצור, יהיה כיף. אנחנו לא יודעות אם נשען שם, או שפשוט כזה, לא יודעת, נלך אחרי ההופעה לרוטשילד, כי זה יוצא יום חמישי, ואז פשוט כזה, לא יודעת, נחכה לאוטובוס הכי מוקדם בבוקר, באיזה 5 בבוקר. ונעלה הביתה. יהיה בסדר, נזרום. קיצר. וואי, איך אני אוהבת את עומר אדם. איך אני אוהבת אותו. תקשיבו, אני כל כך הרבה זמן חיכיתי שיהיה הופעה. אני הייתי בהשתוקקות שהוא כבר יוציא הופעה, כי אני כאילו באמת, אני שרופה עליו, הוא הזמר הכי טוב בארץ, ואני הגעתי למסקנה שכאילו, רגע, אני הולכת להביא עוד מראה. אני הגעתי למסקנה שזה או שכאילו בארץ אנחנו מתחלקים לשתיים, או שאתם אוהבים את עומר אדם, או שאתם אוהבים את אייל גולן. זה לא אומר שאתם שונאים, אם אתם אוהבים את עומר אז אתם שונאים את אייל ולהפך, אבל זה פשוט שכאילו אתם לא יכולים גם וגם, זה פשוט מתחלק לשתיים, או עומר אדם או אייל גולן. אני למשל אייל גולן, עומר אדם, ונגיד חבר שלי אייל גולן, והוא לא רצה לבוא לעומר אדם, ואני לא רוצה לבוא איתו לאייל גולן, כי כאילו זה בזבוז כסף, כאילו אם אייל סבבה והכל, אני לא שונאת אותו, אבל אני לא שומעת אותו כל כך. ומי שאוהב את עומר אדם הוא איכותי, ואני אוהבת אותו, ואני אפגש ביום חמישי. בקיצור, וואי, אני מאוד מתרגשת שהספקתי לקנות כרטיס, אתם לא מבינים באיזה לחץ הייתי. אני כזה כולי מהר כזה נכנסת קונה, בוחרת מושבים. קיצור, הולך להיות מטורף, ואני מתרגשת ברמות. ויש לי שיעור נהיגה ראשון, חמסה, בלי עין הרע ביום חמישי. אימא'לה, איזה פחד, אני הולך לנהוג פעם ראשונה. אימא'לה, תקשיבו, אני בלחץ. אבל יהיה בסדר, וגם יש לי את המורה הכי גבר בארץ. וזהו, אז יהיה טוב, ונגמר לי הסרטון תכף. אז אני אוהבת אתכם, ואני הולכת לעבוד עד מעט, אז ביי יוש.